יום הזיכרון לשואה ולגבורה תשס"ח. מתייחד עם זכרם של 6 מיליונים שנספו בשואה. נזכור מפי גברת דניאלה בית, מנהלת בית דרור, מרכז להנחלת מורשת השואה והנהגת נרות זיכרון, מר הנרי זיסמן. הקהל מבקש לעמוד. אבא קורנר, נזכור את אחינו ואחיותינו, את בתי העיר ואת בתי הכפר, את רחובות העיירה שסענו כנהרות, ואת הפונדק הבודד עלי אורח, את הישיש בקלסתר פניו, את האם בסודרה, את הנערה בצרותיה, את הטף, את אלפי קהילות ישראל על משפחות האדם, את כל עדת היהודים אשר הוכרעה לטבח על אדמת אירופה מידי הקורא הנאצי, את האיש שזעק פתאום ובזעקתו מת, את האישה